אתה נוסע ללא חגורה, בנוסף לזה לא הוצאת רישיון מעולם לרכב. כמו שאני רואה, גם זה לא פעם ראשונה שלך. אתה כרגע מעוכב בגין נהיגה ללא רישיון נהיגה מעולם. אנחנו נמצאים במבצע תנוע ארצי, שמטרתו צמצום הקטל בכבישים, בהנחיית מפכ"ל המשטרה רב ניצב דני לוי. היום אנחנו פרוסים בכוחות מתוגברים. אין רישיון, אין קסדה, ואתה מרים גלגל בכביש. אני יורד לקצין משטרה. עושים כרגע שימוע. נרשום את מה שאתה אומר, בסדר? אתה נוסע עכשיו על אופנוע בלי רישיון, כי אתה לומד לרישיון נהיגה. אתה מתלמד בבית. אתה יודע שבגלל העבירה הזאת האופנוע מושבת ל-30 ימים. זאת אומרת שכרגע מגיע לפה גרר, לוקח את האופנוע והולך לבאר שבע ל-30 ימים. במהלך היום נתפסו מספר נהגים שביצעו עבירות תנועה, כגון שימוש בטלפון נייד בזמן נהיגה, עבירות מהירות ונהגים שנתפסו שנוהגים ללא רישיון כלל. מנורת בקרת החלקה, צבע כתום קבוע, בזמן שהרכב מונע, מנורת הטלה מנוע, ABS דלוק, צמיג קדמי שמאל ושתיים אחוריים פסולים, שפוקים הגיעו לנקודת ביקורת, מצבר משוחרר, אורות קדמיים כלל לא עובדים. אותם נהגים קיבלו דוחות והזמנות לבית משפט, ואפילו רישיונם נפסל, והרכבים הושבתו ל-30 ימים.